האדם צריך להפסיק להיות מחזר על הפתחים. מה זה מחזר על הפתחים? מחפש כל הזמן תענוג. איזה עוד מקום אני יכול להיכנס אליו לקבל עוד קצת תענוג? משעמם לי, אולי מזה אני אקבל תענוג, אולי מהסרטון הזה, אולי מהטיקטוק הזה, אולי מהאוכל הזה. כך אדם הולך כמו איזה אני, עם איזה קופסה של קצת תענוג, רק תנו לי קצת תענוג. אומר הרבש, לא כדאי לו לאדם להיות מחזר על הפתחים. תהיה אדם עשיר, שיהיה לך נפש שיכולה להתמלות מטעם עצמך, שכשאתה פוגש את העולם, להפך, אתה תהיה זה שמשפיע טוב ועונג לעולם, אתה תהיה זה שמייצר את התענוג האיכותי לעולם, במקום לקבל רק את השאריות של העולם ולהיות מחזר על הפתחים. אם אדם בונה נשמה פנימית, עמוקה, מאורגנת, נהנה מהאמת, הוא נהיה אדם עשיר. שהוא שמח בחלקו, דהיינו בנשמה, שהיא חלק אלוק ממעל. אבל אם אדם נהנה רק מהנאות גופניות, זה נקרא מחזר על הפתחים. להפסיק ללכת עם קופסה מאתר לאתר, מטיקטוק לטיקטוק, ממקום למקום, מאוכל לבגד, ולחזר על הפתחים. אנחנו כבר לא רוצים להיות מחזרים על הפתחים. אנחנו רוצים להיות אנשים עשירים.